חלק ביותר. פפרצי. פה. רגע, פילולה. מניס. עשית כאן בבלוג? אז זה כמו... סטופ. קודם כל שלך לספר. אין לי. פליי. מול! הייתי בכאילו, יש כל כך הרבה דברים מגניבים, מה לא צריך תקשיב, בשתי מילים. כן, זה גדול. זה קושטוני, נכון? רק לחשוב שעוד מעט תמות מהסרטן בגלל החרא הזה. וואי, צריך לעשות ציפורניים. מה חדש? רגע, הם יענו לך גם. חכה שתהיה. נעליים. אבל זה לא חדש, אתם רואים יש פה פרווה בפנים, שזה לחורף. אבל אני בקיץ. כי אני חורף. כי עכשיו יום ההפכים. יום ההפכים. אז רגע. רק לחשוב שפעם היינו ילדים כאלה. כן. אני חושב שפעם היה לי שיער כזה. טבעי. אבל היה שטבעי. בואו נראה לך שנייה. די, באמא שלך. כוסית. אני ונסיה הכי כוסיות בעולם, נכון נסיה? פעם היה לי כוסיות אנחנו תאומות, אתם מבינים? על גגות. גגים שם. מאמה. איך למעלה כזה שהראש שלך? רגע, הראש שלך הכל כמו בולט. בולט מלבן. בולט זה סגולת של... סבבה. אתם רואים? יש לי יום הולדת. פשוט לא רואים פה את הבלונים, איך עושים יותר קרוב? רואים לך את היד נעשה. תעיב את עצמך. איפה הבלונים? הנה אתם רואים? חוגגים לי יום הולדת. איזה כיף לי. יום הולדת. סתם. איך מעישים את זה? Okay, man. זהו?